פעם היו אומרים שמאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה. הבעיה הייתה שאלה שאמרו את זה היו הגברים. היום זה לא עובד ככה. אבל בכל זאת שלושה דברים קטנים עומדים בדרך לשוויון. אישה תמיד תוכל להיכנס להיריון, לאישה תמיד תהיה אינטואיציה, לגבר. וכל אישה, כל אישה, תמיד תזכור את יום ההולדת של הגבר שתמיד ישכח את שלה. אז אולי אנחנו לא תמיד מבינים מה היינו עושים בלעדיהן, אבל זה בדיוק העניין. יש דברים שגברים לעולם לא יבינו. לקופת חולים כללית עשרות מרכזים לבריאות האישה המעניקים שירותים לרפואת נשים תחת קורת גג אחת. זה סיפור אחר לגמרי.